עכשיו אנחנו עם מתן פאר, בוגר קורס תקשורת של רשת 13, עמותת שווים מופעל הפיס, שמביא איתו בכל שבוע אנשים מעוררי השראה, והפעם איתך רדה חן. בוקר טוב. מה שלומכם? מה קורה? טוב לראות אתכם. תודה. טוב לראות אתכן. תזמינו אותי גם כן, תזמינו אותי גם כן ליום כיף שלכם. אין שום בעיה, אנחנו נקבע רפלקסולוגיה זה משהו שהוא הכי מדובר בעולם. לגמרי. נדבר איתך אחר כך, אני אשמח. רק שאני גרה רחוק, ליד הראש הנקרא. אנחנו נסתדר. אנחנו נבוא, אני אהיה בעכו בנהריה, כן, זה. לגמרי. מתן, ספר לנו טוב, על רדה אז שלצידך. האם אתן ידעתן, מנחות סלש דוגמניות שכולכן, שקיימת סוכנות דוגמנות לאנשים עם מוגבלויות? לא. אני ידעתי על זה בזכותך. בזכותי, בזכות התחקיר שהגשתי. כן, בדיוק. אז אני רוצה, גם אני לא ידעתי על זה, וכשנודע לי על זה, אז כמובן לא יכולתי שלא להביא את זה לכאן. אז תגידו שלום לרדה חן, שהיא מייסדת ומנכ"לית של סוכנות הדוגמנות NetHuman, ויש לה סיפור מדהים ללמה בכלל לגשת לתחום הזה של אנשים עם מוגבלויות. אז אני לא אלאה אתכם ביותר מדי פרטים, ניתן. רדה, מה הוביל אותך לפתוח את הסוכנות? זה התחיל בקורונה. כולנו חשבנו בבית, מה עכשיו, עשינו חשבון נפש, וגם אני. יש לי עדי, בן 24, הקטן שלי, שהוא על רצף האוטיסטי, בתפקוד נמוך ולא מדבר. וחשבתי, מה הוא אוהב לעשות? מה העתיד שלו? מה חוץ מלשים כמה ברגים בשקיות? מה העתיד שלו? מה המשמעותי לחברה הוא יכול לתרום? אני ידעתי שהוא אוהב להצטלם. כתבתי פוסט בפייסבוק, תגידו, אולי אני משוגעת, אבל זה מה שאני חושבת שמתאים לו, להיות דוגמן. אז ענו לאנשים, את לא משוגעת, את מטורפת, לכי על זה. גדול. מה נתן לך? אבל אתה חותמת. אבל אני לא ידעתי אם הוא רוצה את זה, עדי לא מדבר, אנחנו מתקשרים איתו דרך העיניים ודרך הלב. אז כשהרשו לי, הבאתי אותו הביתה מהוסטל, אני מעמידה אותו בבית ושואלת, עדי, אתה רוצה להיות דוגמן? והוא ענה לי שכן. וואו. יש לנו את זה, אגב, מצולם, אם אפשר כן? להראות. אפשר לראות? בואו נראה את הקטע. אולי תכף. אולי כן. אוקיי, אז הוא ענה לי כן, ומשם התחלנו. לקחנו צלם טוב, זיו ברק, סטייליסטית, והלכנו לעשות צילומים. הפקה, יום צילום של ממש. כן, עם סוס, עם כל מיני תלבושות. אנחנו רואים. וזאת הפרסומת עם נטלי דדון, והוא הצטלם גם עם ניבר נבר, שאחרי כן אנשים התחילו לשאול אותנו, איך הגעתם לזה? אנחנו גם רוצים. וואו. התחילו להגיע אל האנשים עם רצונות שלהם. אני חושבת שזה גם חתיכת צעד בין, את יודעת, הבן שלך עדי, שאת יודעת שהוא אוהב להצטלם, לבין להחליט לפתוח סוכנות. נכון. אני אשת שיווק ופרסום, וראיתי יש לזה ביקוש. שיש, א', הביקוש מתחיל, בעיקר בחו"ל, התחלתי לעקוב. וואו. טסתי ללונדון ונפגשתי עם מייסדת הסוכנות המובילה היום בעולם, שכל הפרסומות שאנחנו רואים מגייסים מהסוכנות הזאת. והיא סיפרה לי כמה סודות, התבשלתי עם זה ועשיתי עוד חושבים. תגלי לנו סוד? היא אמרה שלקח להם 5 שנים עד שהם פרצו. וואו. וגם היום אני אומרת, זה לא יקרה אולי ביום אחד, אבל יש לנו אורך רוח. אבל זה פריצת דרך. כן. תראו, אני גם חושב שיש איזשהו win-win situation במקרה הזה. גם לחברות המפרסמות, שבעצם מחליטות לקחת אנשים עם מוגבלויות, לעשות את הקמפיינים האלה, הן בעצם זוכות לאותנטיות, שזה מה שכולם רוצים לראות היום. הם מקבלים אותנטיות על המסך, על שלטי החוצות, בעיתונים, בהכל, וגם, עוד פעם, זה מנרמל אותנו, את האנשים עם מוגבלויות בחברה. נכון, מהפן הזה, לי חשוב, בתור סוכנת, שאת נדרשת גם לעשות משא ומתן והשאלות הקשות, מה את שואלת את החברות כדי להימנע מלעשות שימוש של גימיק? קודם כל, זה מתחיל מהדרישה שמגיעה מהם. אנחנו כבר הצטלמנו לקמפיינים ולתוצגות אופנה, המיוצגים שלנו, וא', אני בודקת את המותג. קודם כל, המותגים האלה כבר נמצאים במקום שזה ב-DNA שלהם, הגיוון, ההאכלה. גם חדשנות. חדשנות, נכון. אלה המותגים שכבר מראש אני יודעת שהם שם. ואלה שלא,
אז זה לא סוג של משא ומתן, אני דווקא עוזרת להם, גם ביומי הצילום, לעשות את התאמות הנכונות. נגיד לאנשים עם לבקנות. צריכה להיות תאורה מסוימת כדי שהם יצאו מדהים. או מדרגות, או מעלית, כל מיני דברים שעוזרים להם לעשות צילום הכי טוב שיש. איך היה לעדי ביום הצילום הראשון שלו? הוא הפתיע אותנו, וואו. ובהמשך הוא הפתיע אותנו עוד יותר, וואו. כי אנחנו כבר התעייפנו. אתן יודעות, ברור. להחליף מאוד בגדים כן. והוא המשיך, והוא דיבר על המצלמה, והוא לגמרי מתקשר, והצלמים הוותיקים אמרו שהתקשורת שלו עם המצלמה זה ברמה מדהימה. אחרת. וואו. תחשבו על מקצוען. הביטחון שזה נותן לאנשים עם מוגבלויות להיות ככה מול המצלמה, להרגיש עוד פעם, כל אייטם אומר לכם את זה, שווים בני שווים. רגע, אתה שכחת משהו מאוד חשוב. דברי. אתה יודע איזה תגובות אנחנו מקבלים על הצילומים של איך אני הילדים? אדע אם לא תספרי. עכשיו, זה הולך ככה, זה הולך מאוד פשוט באינסטגרם. אני נמסה ברמות אחרות. זה יפה כל כך, מה זה? מה זה? זה כל כך מרגש. מה שאני מנסה להגיד פה, לא מנסה, אני אומרת, שהערך המוסף למותגים ולחברות זה דרך העיניים שלנו. כי אנחנו כצרכנים, לאו דווקא שיש לנו צרכים מיוחדים במשפחה, מתרגשים מהדברים האלה ברגע שהם לא שמים אנשים עם מוגבלויות בסטיגמה שנוצרה שהם מסכנים, שהם חלשים. נכון מאוד. לא, אנחנו מראים מעצימים יופי אותם. אחר, אנחנו מראים את המכלול. נכון. ודרך אגב, כמו שיש בסוכנות, בחברה. בדיוק. כן, בדיוק. גם את האופי. באתר שלנו, על כל אחד יש סיפור ששם אנחנו מגלים מה האופי של כל טאלנט שלנו. שזה היופי בלהיות מדהים מיוצג ומרגש. שלנו. ראדה, אני אשמח לקמפיין ביחד עם שיר וירדן. אנחנו נשמח כן. מאוד אפילו. נכון? נראית לי סוכנת ממולחת. כן, בדיוק. לגמרי. תודה. תודה רבה. תודה רבה. בכיף. בהצלחה. מתן, גם תודה לך תודה רבה כרגיל. לכם. 13